אנחנו עשינו עוד כברת דרך בכוזרי, ומסקנה, המסקנה, הייתי מסכם אותה בגדולה, אנחנו מדברים, כל הכוזרי, ספר שבא להפגיש אותנו עם אמונת ישראל, ספר שבא להפגיש אותנו ביסוד של הכל, שהאמונה שלנו מתחילה באלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ולא אלוקים בורא, לא אלוקים בורא עולם. גילויו זה מה שקובע, גילויו זה מה שגורם לנו לקשר, ואנחנו מחפשים באמת באמת קשר. זה מה שהמלך מחפש. האם יש קשר? זה מה שכולנו שואלים את עצמנו. האם יש קשר בין ריבונו של עולם לבשר ודם? יש עוד שאלה שהיא שאלה פילוסופית. תוכיח לי שיש אלוקים. אנחנו לא מתעסקים בשאלה הזאת לא כי אין לנו הוכחות. כי הוכחה זה לא הוכחה של דבר שהוא לא נמצא בעולמנו, זה הוכחה לוגית. לוגית זה תמיד יהיה עם קצת ספקות. אנחנו לא רוצים ספקות. אנחנו מחפשים ודאות. וודאות זה, במילים שלנו, גילוי שלו. גילוי שלו. התגלה. אומרים לי שיש בחור נפלא שקוראים לו אלירז, והוא עושה דברים טובים, וזה נחמד. יכול להיות כן, יכול להיות לא, אולי, ככה. אני אפגוש אותו, לחץ לו את היד, אראה מי הוא, יושב איתו כמה זמן, אני אדע מי הוא. אז ספר הכוזרי, דרך אלוקי ישראל, דרך עם ישראל, דרך אלוקי הנביאים, דרך זה אנחנו נפגשים פה איתנו. זה מאוד מסובך להבנה, וממילא, טוב, כן בבקשה. איך אני אמור להסביר לאדם שבחיים לא ראה את זה וכל, איך אני אמור להסביר לו מה זה? יפה, שאלה מצוינת. בדיוק הסוגיה שנמצאת עכשיו בין מלך כוזר לחבר. אומר לו החבר, אני מאמין באלוקי אברהם, יצחק ויעקב, שמוציא אותם ממצרים, עוברים, אמרנו שבוע שעבר, בהרחבה על נושא יציאת מצרים, נושא אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני מאמין בכל הדברים האלה, אני מאמין בנביאים, אני מאמין בזה, והדברים ארוכים. אומר לו, מה אתה מדבר? תגיד, על מה אתה מדבר? מה אתה מספר סיפורים? אני לא יודע כלום מהסיפורים האלה, לא מבין על מה אתה מדבר. טוב, אני רוצה לשמוע. יש אלוקים, נפגש עם בשר ודם, אם כן, תוכיח לי שיש אלוקים, תוכיח לי שהוא נפגש, מצוין. התשובה היא, לתת את התשובה, אנחנו ניכנס עכשיו למה שנקרא משל מלך הודו. בסדר? משל מלך הודו זה בדיוק הניסיון של החבר להסביר את הקשר הזה. בעדינות, לאט לאט, אנחנו בפסקה י"ט במאמר הראשון. הודו, משל מלך הודו, לא במקרה זה הודו, לא הודו להשם כי טוב. יש כאלה שרוצים להגיד את זה באיזושהי דרך מליצית. אלא הודו, פירושו של דבר, מקום נידח, מקום רחוק, מנותק מהקדמה. ככה, כתוב בזוהר, שמאיפה שעם ישראל היה בעולם, מערבה, אור גדול,
מזרחה, חושך. עד איפה שהגענו. איפה המקום שהגענו בכאומה, בגלובוס? לא משפחות או קבוצה של אנשים קטנה. הגענו פה לעיראק, בבל, פרס. בסדר, זה האזור שהגענו אליו. כל האזור הזה, יש לו הרבה יותר חושך מהאזור של הקדמה של אירופה, עוד הלאה. הבדל גדול יש. כתוב בזוהר, המחשכים, כלומר, עם ישראל, לאן שהיו פניו, ופנינו היו מכאן, מערבה לירושלים, פה ירושלים, פנינו מערבה לירושלים, הצד הזה התמלא באור, הצד הזה חשוך. פה זה סין, הודו, כל אפריקה, הכל נמצא בתחומים החשוכים. כלומר, הודו, אני לא סתם אומר את הדבר הזה, כי תראו איזה הבדל יש בין הודו שאתם... מה אתם חושבים? מה אתם גורם לנוער הישראלי להגיע להודו כל כך הרבה? יש שם מלא. אתם יודעים שיש בהודו היום יותר ישראלים מאמריקאים, לא באופן יחסי. אמריקאים זה 300 מיליון, ואנחנו 8 מיליון בארץ הזאת. ויש יותר ישראלים מאמריקאים פיזית בהודו. יש שם מספרים דמיוניים בכל מיני, בשבתות, מגיעים לבתי, יש שם בתי חב"ד, ב-4, 5, 6 מקומות, מאות מגיעים כל שבת לשם. ואז הולכים למשך את האנשים האלה שם. זה מעניין הדבר הזה, כי אני חושב שיש בזה משהו שקשור מאוד להודו הזאת. למה? היו אומרים לי, הולכים הרפתקנים, הולכים לא יודע מה, לעלות על הנפורנה, אני יודע, ללכת לנערות באמזונס, בדרום אמריקה, לא נותן לכם רעיונות. באמת, אני בא הבאתי לפה למחילה, הבאתי לכאן, יש לנו כאן, אני יודע אם אני אגיד לכם, טוב אני אגיד לכם, רק אל תביא אותו לפה, הוא אדם מדהים, קוראים לו חיליק מגנוס. מחלץ, אגב. כן, מחלץ שלנו פה, חבר טוב שלי. הבאתי אותו פעם, אמרתי לו, תשמע, החבר'ה, כל הזמן חולמים, הימלאיה ואלפים וזה, בוא תגיד להם משהו שקרה לך שמה וזה. בא, נתן להם שעה עם שקפים, וזה, איך, מפולו, נפלו, נער יצא, נחלט, וזה. כאילו, חבר'ה, תיזהרו, אל תלכו למקומות האלה. בסוף השיחה באים אליו כמה חבר'ה, אתה תגיד, אפשר לנבוא איתך אולי פעם לשמה לכל החברים, זה לא המטרה פה. תבינו, זה לא לזה נועד כל ה... אז באמת... מה יש בהודו? שקט. שקט. חופש. חופש ממה? חוסר בקדמה. חוסר בקדמה, מה זה עושה? זה נכון, חוסר בקדמה. זה עושה שקט נפשי. אתם יודעים אבל, אתם יודעים עליית, מה זה כל הדברים האלה? איך? בריחה מהמציאות. זה קצת בריחה מהמציאות, קצת בריחה מהמציאות, אבל זה עליית עוני, עליית תרבות של, כמעט אני אומר את זה בצורה חריפה, אבל תרבות של אונס, תרבות של השפלה, של השפלה של מעמד האישה, תרבות של דיכוי של העני בצורה לפעמים מזעזעת עם כל הדברים שקורים שם בנושא הנירוונה והמדיטציות למיניהם וכל ה... פקירים וכאלה, יש שם מאות מקדשי עבודה זרה, מאות. שיווה, לא שמעתם את השם הזה, אבל זה כאילו האל העליון שלהם שם, הוא מה שהוא מכוון אליו, זה דברים מאוד מאוד, אני כמעט לא רוצה להגיד לכם, דברים חריפים, חריפים, חריפים.
יפים ביחד, ביחסים בתוך הבית, בתוך המשפחה, בקלי קלות, הורגים, זה, כל מיני דברים. ואנחנו, שבילנו הודו זה איזשהו מקום, מה שאמרו כאן, איזשהו מקום של פתיחות, של נעימות, של ככה חופש, מרחב. רואים, הודו זה תעתוע. לא רק הודו, אבל הודו זה תעתוע. זה מקום שיש בו כל כך הרבה דברים. נכון שיש שם תמימות ופשטות של אנשים פשוטים. יש שם כל כך בתרבות, יש שם כל כך הרבה דברים מסובכים. שאני חושב שעד היום, למרות שהכוזרי נכתב לפני 800 שנה, עד היום כשאומרים הודו, הודו היום מתקדמת. הודו היא מדינה מתקדמת, כמו שסין מדינה מתקדמת, והם מביאים הרבה קדמה, אבל המקדשים עוד יישארו שם הרבה מאוד שנים, והמנטליות התרבותית ההודית היא מנטליות מאוד מאוד לא פשוטה, שוב לא מעל פני השטח. זה באזורים, זה חולק לאזורים, לא? כאילו יש אזורים שאין להם קדמה, ויש אזורים שיש להם קדמה כמו כל מדינה. קצת, אבל אני מדבר, רוב השטח של הודו זה לא אזורי הקדמה. רוב השטח של הודו זה אוטובוס שנוסע לך על 30 בפיתולי, זה במרחק של 15, 20, 17, 35 שעות נסיעה. זה רוב המקומות שם. אז... אבל כן התפתח בשביל האחרונים. התפתח, לא אמרנו שהתפתחת, יש לנו הרבה קשר איתם. אבל זה לא במובן התרבותי, במובן של הקדמה, של הקדמה ה... אבל אני אמר שהתרבות שלנו התפתח, זו תרבות, זה משהו ש... כאילו, התרבות שלנו... אז אני לא, מה שרציתי לומר, זה התרבות הזאת היא באמת תרבות מנותקת. מנותקת מהקדמה, מנותקת מ... וזה מה שמושך אותנו הרבה פעמים. נכון. למקום הזה, למחוז הזה, אני אומר לכם עוד פעם, אפשר יהיה לשמוע... יבואו ויגידו לכם, וזה מה שישראלים אומרים, וזה עובר מפה לאוזן. אני אומר את זה דוגמה למה שאני רוצה להגיד על הודו. אומרים, תשמע, הייתי בהודו, וואי, איזה שקר, היה כיף, בחופים, בזה, איתו הסתובבנו, טיילנו, הסתובבנו בין האנשים. יש לי בן שהיה בהודו, היה שם, נהפך להיות שם חלילן צמרת בין כל ההודים, יושב, שלח לנו סרטים, איך הם מנגנים, חשבתי כבר קוברות עולות לו מהחליל שהוא מנגן שם ב... זה מסובך, לשמור על עצמך, לשמור על עצמך בעבירת הפתיחות, הכל שם זורם, הכל שם נמצא, כל מה שאתה רוצה, אין הגבלות, אין מגבלות. אז הוא רואה חשמה מצוין, באים לשם הישראלים וחוטפים, אותו חיליק מגנוס, התקשרתי אליו פעם הביתה. לא לפני הרבה זמן, אנחנו מדי פעם מדברים. שאלתי אשתו, אמרתי לה, איפה חיליק? אומרת לי בבית. אני אומר לה, אני יכול לדבר איתו? אומרת לי, לא, אתה לא יכול. אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת, הוא חזר מהודו. ככה במילים האלה. הוא חזר מהודו. עם קצין מהשייטת. לקח אותו איתו במטוס, הוריד אותו ישר לכפר גמילה, לא משנה איפה. הוריד אותו ישר לכפר גמילה, הבן אדם. לא, חיליק הוא לא... הוריד אותו ישר לכפר גמילה, חזר הביתה, הוא שלושה ימים בוכה כבר. אי אפשר לדבר איתו, שלושה ימים הוא בוכה. אז זה קיים גם שם, גם כן. זה גם קיים במקום הזה. כשאנחנו מגיעים למחוזות כאלה, רב הנסתר על הידוע, רב המיסטי על האמיתי, אני לא יודע בדיוק איפה המציאות האמיתית, ואיפה היא מיסטיקה, ואיפה היא חלומות, ואיפה היא דמיונות. זה הודו. אז אומר החבר בפסקה י"ט, אילו נאמר לך, דרך אגב, הודו זה מקום כל כך נידח, שכשקולומבוס רצה ל... קולומבוס, איפה קולומבוס יצא, אתם יודעים? ספרד. עכשיו, יוצאים מספרד, מתגלגלים שמאלה, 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 רואים את כיף התקווה הטובה, נכון? דרום אפריקה, ממשיכים את הסיבוב, מגיעים להודו. אתם יודעים
יודעים לאן הוא הגיע? לאמריקה. עכשיו. מה ההוכחה? אינדיאנים. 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 שהם הגיעו מאוד, חשבו שזה שם מאוד. אבל קוראים להם טורקיז. לא קוראים להם טורקיז. ככה שמעתי פעם. לא, תרנגל אותו זה שם שלנו. נכון מישהו, נכון? באנגלית אומרים טורקי, לא אומרים... טורקי, טורקי. לא, הסיבה היא אינדיאנים. אינדיאנים, אינדיה. הוא ראה את הנייטיבס כשהוא נחת בארצות הברית, באמריקה, ואמר, נחתי באינדיה והם אינדיאנים. הוא מבלבל בכמה אלפי קילומטר. לא, זה רק מעיד על ה... רק מעיד כמה זה היה מקום כזה נידח. טוב. אז באמת זה מקום שאין לך שום ידיעה, וזה מה שרציתי להדגיש, זה מקום שאין לך שום ידיעה מה קורה בו באמת. אתה יכול לשמוע ככה, יכול לשמוע ככה. קלאסי למה שהחבר רוצה לדבר עליו. אז הוא אומר, אם יגידו לך איזושהי שמועה שהייתה בהודו, יש שם אנשים מירי פנים, יש שם אנשים שמחים, אנשים טובים לב, האם זה מעיד משהו? ויש להם שם אלוקים שקשור מאוד באנשים האלה. האם הדבר הזה נוגע אליך? האם מהשמועה הזאת תשתכנע? מספרים על המלך שם, המלך הודו, מדברים עליו, לא אלוקים, על מלך הודו, מספרים עליו דברים מאוד גדולים. האם אתה עכשיו ישר נוסע להיפגש עם מלך הודו, ואומר, מה מלך הודו? שמעתי עליך דברים גדולים, זה קשור גם אליי, אני רוצה להיות קשור איתך. מה שאתה אומר, הדמיון ההודי, אני מכיר אותו. יכול להיות שיש אנשים נחמדים. בין זה לבין זה שהמלך שלהם הוא טוב, יש מרחק גדול, אתה לא יכול להשתכנע מזה. המלך זה הקדוש ברוך הוא, ועוד הוא, זה החיבור של עם ואלוקים, כן? זה הנמשל כל הזמן שישב לנו בראש. אז אומר ככה החבר, אילו נאמר לך כי אדוני הודו איש חסיד, מלך הודו, איש חסיד, היו אומרים לך את זה. זה לא משהו שאתה ראית, לא משהו שאתה מכיר, הודו. הרחוקה הזאת שדיברתי עליה, ראוי לך לגדלו ולרומם שמו ולספר מעשיו. היו לך לך, יש מלך בהודו רחוק, אבל הוא אחד מלך, כדאי לך להישמע לו, ללכת איתו. אתה רואה את האנשים הטובים האלה שם? זה ממנו. בגלל מה שמגיע אליך מצדק מאנשי ארצו, מצדק אנשי ארצו, מעלת מידותיהם ויושר משא ומתנם, האם זה היה מחייב אותך? מישהו כאן היה אומר, תשמעו, מלך הודו עושה כאלה דברים נפלאים, אני הולך להיות נתין של הודו, להיות נתין של המלך הזה. מישהו היה עושה דבר כזה? זה היה מחייב אותך? א', אולי זה שמועה. ב', אולי זה לא מדויק. זה באמת לא מדויק. ליד אותם אנשים נחמדים, יש גם אנשים מאוד מאוד לא נחמדים. וליד האנשים שיכול להיות שקרה להם איזה משהו טוב שם, יש גם אנשים שסובלים בצורה דמיונית שם. אני שם הוא אני. גם עשירים הם עשירים לא רע. והעבודה זרה היא חבל על הזמן באיזה מקום נמוך היא נמצאת. וואלה, הכל שם הוא... מרגוביה של נחמדות, טוב, פרימיטיביות ורוע. אז למה תאמין? לזה, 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 לזה. תגיד מה, המלך, את הטוב המלך עושה, הרע קורה להם מעצמם? אין סיכוי. אני לא מאמין שמישהו כאן. אמרתי לכם, יש לי חבר, אולי לא אמרתי לכם, יש לי חבר שהגיע להודו, יש לי הרבה חברים שהסתובבו באזורים האלה, ואחרי זה נסע לטיבט. זה גם באזור ההוא. אל תתלהבו יותר מדי, אני אספר לכם. חבר'ה, טייסים, חילוניים, ככה, הרפתקנים, חבל על הזמן, נסע את זה, הוא היה איזה שנתיים בחוץ לארץ. נסע לטיבט, שלח לי פעם אחת איזה מכתב מטיבט, מכפר בטיבט, אפילו פעם זכרתי את השם, לא יודע איך זה נקרא. הוא אומר לי, הגעתי פה לראש הכפר, ראש הכפר הוא
דמות על חצי אל של הכפר, ואני יועץ הסתרים שלו. ישראלי, אני יועץ הסתרים שלו, כל דבר הוא מתייעץ איתי, אני עוזר לו לכוון את העניינים, לסדר את הזה. אנשים כאלה, אוהבים, נחמד להם, אבל אמרתי לו, תגיד, יש לך משהו שאתה לוקח איתך ואומר, זה ברור לי ששם יש איזה משהו מיוחד שאותו... לא, אני אגיד לך בישרות, לא. נפגשתי בתמימות, נפגשתי בפשטות, נפגשתי בפרימיטיביות כזאת, אבל לא נפגשתי משהו שאני יכול להגיד לך, עם זה, את זה אני לוקח איתי הלאה. אז האם... אם הייתי מספר לכם על הודו דברים טובים ועל מלך הודו דברים טובים, האם מישהו מכאן היה אומר, תשמע, אני לוקח כרטיס טיסה, $1,500, לוקח כרטיס טיסה, נוסע להודו, one way ticket, נוסע בכדי לראות מה יש שם ולגור שם ולהיות שם, כי זה מתאים לי מאוד מאוד הדבר הזה. מישהו כאן היה עושה את זה? No way, אין סיכוי. אנחנו לא טמבלים, אנחנו לא פריירים. זה מה שאומר, זה מה שאומר גם הכוזרי, סעיף כף. ואיך יחייבני? על מה אתה מדבר? איך אתה יכול לחייב אותי שיהיה לי קשר למלך הודו? ויש להסתפק באנשי הודו, האם צדקתם מעצמם, מאיפה באים המידות הטובות שלהם? אולי זה פשוט הם כאלה אנשים טובים. ואין להם מלך, או צדקתם באמת מחמת המלך. או שהדבר משני הפנים יחד, אולי יש מלך, אולי אין מלך, אולי המלך טוב, אולי המלך לא טוב, מה אתה יודע להגיד על זה? כלום! נכון. זה כשדברים באים מפי השמועה. זה כשדברים באים ללא שום הוכחה ודאית. אין דווקא ראייה, לא? אז אין פה ראייה. למה? יש ראייה. מה ראית? אתה פה, אתה לא שם. הודו זה רחוק, הודו זה 9 שעות טיסה מפה. לא בשבילי, הבן אדם שכן ראה את זה. הבן אדם שראה, מה הוא ראה? אם הבן אדם בא ואומר, ראיתי... דווקא בגלל שאין הוכחה, זה כאילו, אם אני לא מסכים איתה, אני חושב שצריך את הוכחה שזה לא טוב. בסדר, קודם כל שמועה. עכשיו, לגבי ההמשך שלך. אין לך דרך להיפגש עם המלך. אבל אם המלך הזה היה... אי אפשר לבקש איתו. אפשר לראות אותו בעין, להגיד שלום מלך. אמרתי, את אלירז אני יכול, אותך אני יכול לראות. את המלך הזה אי אפשר לראות. אבל המלך הזה היה שולח תשורות, הודיות, שאין לך ספק שאינן נמצאות אלא בהודו, בארמונות המלך. כתב שיש בו עדות, שהוא מאיתו. בסדר? ועימו תרופות שמרפות אותך מחולייך. ושומרות בריאותך, ושמי מוות לשונאיך ואויביך, תצא נגדם בהם ותמית אותם מבלי הכנות וכלי מלחמה. היית מתחייב להישמע לו? נגיד שאותו מלך הודו היה שולח לך מתנות שברור שהן מגיעות רק ממנו, על ידי שליחים שברור שהן הגיעו ממנו. נראה מה זה הנמשל. אין לך ספק עם כתב שיש בו עדות. נו, אז מה זה הכתב הזה? בנמשל, מה זה הכתב הזה? ברור שזה התורה. כתב שיש בו עדות, כתב שיש בו תרופה שמרפאת אותו מחולייך, שומרות בריאותך, סמי מוות לשונאיך, בסדר? עם המלך אי אפשר להיפגש, אבל עם הגילוי שלו אפשר להיפגש. עם הגילוי שלו, עם המתנות שלו, עם המכתב שלו, עם הזה. האם באותו רגע שהוא היה שולח לך את כל הדברים האלה, האם זה היה נוגע אליך עכשיו? עד עכשיו הוא לא נגע אליך, עכשיו הוא נוגע אליך. שלח לך מתנות לך אישית. אתה אומר, כן, וואלה, יש למלך הזה משהו שמעניין אותי. זה התשובה. אומר רק הזורי, כן. והיה שר ממני הספק הקודם, פסקה כף ב'. האם יש להודו מלך או אין לו? הייתי מאמין שיש, קודם כל שיש מלך, והייתי מאמין שהמלכותו מדברת גם אליי, מגיעה אליי, מדברת אליי. זה קשור אליי. למה? כי הוא נתן לי, כי ראיתי בעיניים את המתנות.
כי ראיתי בעיניים את השליח שלו, כי אני סומך על השליח הזה. מי זה השליח? משה ואהרון, שליחים, משה ואהרון. מה ראיתי? מה ראיתי מהשליחים האלה? שידעו לי בדיוק את הדברים שמתאים לי. למה אני סומך עליהם? למה אני סומך עליהם? מה הם עשו? הם הביאו לי בדיוק את הדברים שמתאים לי, כמו שהוא אמר, שהגיעו לזה תרופות שמתאים לי. בסדר, אבל למה אני סומך עליהם? אולי הם עצמם אנשים תחמנים שמביאים לי עכשיו כל מיני דברים מההמצאות שלהם. הם היו אומרים שזה מהם ולא מעט שם. לא, אבל הם רוצים להגיד, הם עכשיו רוצים, גם ישו. ישו הביא המצאות מעצמו, אמר זה מהשם. למה לסמוך על משה ואהרון ולא לסמוך על ישו? כי גם כל העם. ולמה לסמוך על משה ואהרון ולא לסמוך על מוחמד? כל העם רע. כתב שיש בו עדות. איך? כתב שיש בו עדות. מה זה כתב שיש בו עדות? כמו שאמר, מעמד הר סיני, שכל העם רע. זה לא כמו ישו שיש לי את זה. טוב, בסדר, אתם רואים דברים נפלאים. מה, לא היינו בהר סיני. אבל אתה יודע מה ההבדל בין ישו ומוחמד? מה שונה בה, נכון. אתה יודע מה ההבדל בין ישו ומוחמד ומעמד הר סיני? לא סבבה, כולנו היינו שם, כביכול. אני לא הייתי שם. מה אתה אומר? לא, אני אומר שנכון, מוחמד וישו באמת מציעו את זה. אני בהר סיני באמת יכול להיות שהמעמד של כל המצוות שקיבל את זה. הגיוני שסבא שלך יגיד לך משהו שסבא שלו לא אמר לו, ושסבא שלו לא אמר, סבא של דבר שבא לא אמר לו? הגיוני? אני מעביר למצל בית דברים, שאני לא מבין לך, זה... לא, אבל לא, זה לא, סתם אתה בתור תימני, אתה סתם לא יודע. לא, סתם, לא... תימני על הגבול. אבל עם הצד הטוב. זה בשעה, נכון, עד היום אנחנו רואים, זה לא נשאר רק פעם בהיסטוריה. שומע שחר מה אומר? זה לא נשאר בהיסטוריה אפיזודה שהייתה פעם. אנחנו בעצם, כמו שאמרתי לכם, אנוכי אשר עושה איתך בארץ מצרים, שמה זה מתחיל. אבל לא שמה זה נגמר, זה ממשיך מדבר, תורה, כיבוש. חלוקה, מקדש, נבואה, גלות, ובואו עכשיו אנחנו יכולים להוסיף גאולה. מה זה כל הדברים שכתבתי עכשיו? תגיד אתה, מה זה? לא, לא, תענה רק על השאלה שלי, אל תהיה לי תימני. מה זה כל הדברים האלה? מה הם אומרים? מה הם אומרים כל הדברים האלה? שהיה פעם משהו? עד היום, גם המלחמת היום. אנחנו רואים את זה בעיניים. כלומר, יש לנו רק דבר אחד שאנחנו יכולים לומר בוודאות. אנחנו אומה שנפגשת עם המלך. לא ראינו אותו, לא ראינו אותו, אבל מה אנחנו כן רואים? את הגילוי שלו, את המתנות שלו, את השליחים שלו, את הסמי מרפא שהוא נותן. את הדברים הרעים שהוא נותן לאויבים שלנו, כל זה אנחנו רואים, כל זה אנחנו רואים. כן. אגב, זה אולי לא כזה קשור לשיעור, על פי לא מנתה לי המחשבה הזאת. בבקשה. שמישהו בגלות, היה צריך פי שתיים יותר אמונה מאיתנו. הוא לא ראה את כל התהליך שאנחנו רואים, כאילו, הוא לא... לדעתי, אתה עדין. הוא לא היה צריך פי שתיים יותר אמונה, הוא היה צריך נס אלוקי שיחזיק אותו בחושך הזה, ולא יזרוק אותו לכל הרוחות, לכל המציאות העולמית שהייתה מסביבו. נס. הם לא ראו איזה ניסים. הם לא ראו נס. היה שם נס, אני אומר לכם במחשבה שלי, הגלות עצמה, ההישרדות של האומה הזאת בגלות, היא עצמה נס אלוקי של הקדוש ברוך הוא שיוציא אותנו ממצרים ואמר, גם פה אני אדאג לכם. כתבתי את זה במקום של זה שאתה מסתכל עליו ורואה את הקדוש ברוך הוא גם שם. איך אתה רואה אותו? מה, כשהיטלר בא ורוצה לחסל עם שלם ויש לו רשימה והוא מחסל ומחסל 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 וגרמניה מתחסלת ואנחנו ממשיכים להיות אומה, מי שקורא, מי שאומר שהקדוש ברוך הוא ידע, אני עכשיו, אני לא מדבר עכשיו על הכל, הוא שם, הוא שם, מסתכל
מסכים איתי שהוא שם? כן. אתה מסכים איתי שאם אתה לוקח קו, אם אתה לוקח קו, אתה אומר פה יציאת מצרים, אז יש על הקו הזה, אנחנו כאן 70 שנות מדינה. אבל יש על הקו הזה, תראו את כל זה יש על הקו הזה, כל היציאת מצרים ומעמד הר סיני, ומן, ואוכל, וכיבוש, וחלוקה, וכל הדברים האלה, הכל נמצא פה על הקו הזה. כל הקו הזה בא ואומר, יש אומה, וזה משל מלך הודו. האם יש קשר? גם אם אני לא ראיתי, מישהו ראה את הקדוש ברוך הוא? מישהו יכול לתאר לי איך הוא נראה? לא. אז מה אם אני לא יכול לתאר איך הוא נראה? זה אומר שהוא איננו? אני כאומה יודע בוודאות שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי, הוא לוקח אותנו, מלווה אותנו, ממשיך איתנו, אבא שדואג לנו לכל דבר. אנחנו יודעים את זה. ידיעה שהיא כמו ראייה. כן. לא יכול להיות, אבל כמו בנצרות ובאסלאם שאמרת שהם כמו, כאילו, המציאו את זה, לא יכול להיות שמישהו פשוט, כאילו, כמה המציאו את נאורות הר סיני, כאילו, פשוט זרמו את זה? איך אפשר להמציא? לא, מישהו אמר. מישהו יבוא ויגיד, המכינה הזאת, הנה, באו אורחים, נגיד להם, חבר'ה, המכינה הזאת היא מכינה שנמצאת בתוך אוהלים ואוכלים בה רק מנות קרב. נו, והם ילכו, ויספרו את זה לבעל? למה, הם לא ילכו. הם אמרו, אבל היינו שם. ראינו אחרת, הם יספרו מה שהם ראו. מוחמד, מה אתה מדבר? ראינו בניינים, ראינו זה... למי יקשיבו? גם ישו אומר, אני הלכתי על המים... לא נכון, אבל ההבדל ביניהם שהם ראו את זה. ישו לא ראה. לא, הוא אחד, אבל מישהו ראה איתו, הם בעיניים רואים. עם ישראל כולו רואה. יכול להיות שמישהו... הארכיטקט הזה שהם ראו את זה, אבל זה לא ככה אצלם. אני אומר לך משהו שאתה רואה בעיניים היום. זה שהעם הזה ניצל מידי היוונים, והיוונים נעלמו. מידי הפרסים, והפרסים נעלמו. מידי הרומאים, והרומאים נעלמו. מידי עשרות אימפריות בעולם ניסו להשמיד את העם הזה ונעלמו. זה כלום. מה זה, זה סיפור, סיפורי מעשיות? זאת אמת של מי שאתה יודע, התוצאה שלי, אני אומר לך מה אצלי, התוצאה שלי היא שאני בא ואומר, יש מי שלוקח את העם הזה יד ביד ומוביל אותו. איך קוראים לו? איך נקרא לו? נקרא לו אלוקים, אלוקי העולם? לא, אני אקרא לו אלוקי ישראל. זה השם שאני נותן לאלוקים הזה, הוא אלוקי ישראל. למה הוא אלוקי ישראל? כי אני רואה שהוא נותן יד ביד לעם ישראל, נותן לו יד ביד והולך איתו. הולך איתו בכל התחנות האלה, הולך והולך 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 ולא הפסיק ללכת. והנה קמנו, הגענו למדינה שהיא לא הליכה, אלא זה חיבוק עצום שלו איתנו. גם את זה רואים. יכול להיות אבל שאתה מסתכל במקודת מבט של יהודי, שכל מיני ניסו לתקוף אותנו, כי יכול להיות, כי אם אתה מסתכל נגיד, תסתכל במקודת מבט של אזרחי מעם אחר, אז בסדר, אז הם תקפו אותם, כאילו, לא... אבל יש, קודם כל, יש בעמים אחרים הוגי דעות שאומרים פי אלף יותר ממה שאני אומר. אומרים, האומה הזאת זה כמו אבק בתוך ים של כוכבים, ותראו מה קורה ממנה, תראו מה קרה לכל העולם. אין ספק, אומרים הוגי דעות גויים, אין ספק שמלווה אותם כוח אלוקי שעוזר. אין ספק בזה. אבל לא רוצה להסתמך על זה, כי הוא אומר את זה מבחוץ, אני אומר את זה מבפנים. אני ואתה רואים את הדבר הזה. כן, בבקשה, מיכאל. נכון, ביהדות אומר שלא גדולים שאדם אחד ימציא את זה, כי אז זה לא יכול לבוא מדור לדור, לא מעבירים את זה, נכון? לא. לא זה מה שאמרתי. אמרתי שלא המציא את זה מישהו אחד, כי במעמד הר סיני היו מיליונים. לא המציא מישהו את יציאת מצרים, כי ביציאת מצרים היו מיליונים. לא המציא מישהו את קריאת ים סוף, כי בקריאת ים סוף היו מיליונים. לא המציא מישהו את 40 שנה במדבר, כי זה 40 שנה, יום יום, אומה שלמה, חיה ואוכלת מעת השם, איפה היא אוכלת? מה, הם יכולים להמלך עכשיו? אתה יודע, תכפיל.
5 מיליון שהם היו שם לפחות, אולי אפילו 10 מיליון שהם היו שם, כפול 40 שנה, כפול יום ולילה, ותראה מה זה. עמוד ענן, עמוד אש, אוכל, מים, בגדים, שירותים, רק נייר טואלט שם, וכמה צריך, אתה יודע כמה היה צריך שם? מאיפה זה הגיע? מה זה שיש שם סאנו שיש להם... איך את הנצרות והאסלאם ואדם אחד המציא לי, דובר מדור לדור, מה קורה? שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. איך הדור הראשון כאילו העביר את זה בשקל? אני יכול לתת לך תשובה, אני יכול לתת לך תשובה. האסלאם, הנצרות לא מחייבת כלום. כלום. אמרתי לכם את זה הרבה פעמים. תגיד את השם של אותו, תגיד את השם של אותו האיש ותיוושר. ככה כתוב בברית החדשה. אירונימוס, אחד מהשליחים, תגיד את השם של אותו האיש ותיבשע. למה? זאת הישועה שלך. אז מה בן אדם צריך לעשות? תשמע, אומרים לו, תשמע, לא משנה, תחיה כשאתה רוצה. אחד תגיד את השם של אותו האיש בפה, אתה יודע מי זה אותו האיש, אני אומר לו אותו האיש, למה אני מתכוון? תגיד את השם שלו בפה שלך, והכל יהיה בסדר. זהו. זה בנצרות. ובאסלאם זה סיפור דומה. זה מין... מין תורה שמוחמד בגאונותו מצא דברים שמתאימים לנפש המוסלמית, כל הג'יהאד והזה והזה, הוא יודע למצוא את הדברים שמלהיבים את הנפש המוסלמית ושם אותם, אמר, זהו, זה מה שאני חושב, זה מה שהאלוהים אמר. אין, זה לא, המחויבות של זה היא קטנה מאוד. והנצרות היא אפס, אפס, מה הבעיה? אמרת את השם שלו, אתה יודע איך אדם נהיה נוצרי? אומר את השם שלו ונהיה נוצרי. ובאותו רגע הוא משתייך למיליארד וחצי איש בעולם, זה כיף. זה כיף. גם אצלנו זה מצוות, זה התעלות של המידות, זה משפט, זה צדק, זה יושר, זה אהבת הזולת, זה ואהבת לרעך כמוך. אין את דברים יש אצלנו. למה שבני אדם יתחייבו בזה? התשובה, כי זה עמוק עמוק בתוכנו כאומה. מה עם האסלאם של חודש לא קונים? זה גם התחייבויות. נכון. לא זה לא כזה כיפיות. נכון. האסלאם זה באמת, זה טיפה יותר מתקדם מהנצרות. עדיין, אמרתי, רוב האסלאם נותן מין מענה. אל תשכח שבסוף היום הם מרביצים שם, אני גרתי בעיר העתיקה, אני לא יודע מה הם מרביצים בסוף היום. הייתי רואה ברחובות שלהם, היה שם ראשי עגלים וראשי כבשים מסתכלים עליך בתימהון מכל הכיוונים, כאילו... טוב, אז באמת, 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 אומר הכוזרי... בבקשה, תמיר, סליחה. כאילו מה שמאוד חזקה ללוקות זה שהרבה אנשים חזו בניסים ודברים כאלה, זה לא חזקה בעצם? זה... זה שיש היו לנו ניסים שעם שלם רואה אותם יום יום, שעה שעה. מה זה אומר? מה זה אומר הניסים האלה? זה הכמות של אנשים, זה מה שמחיה? כמות של האנשים באה ואומרת, זה לא אירוע שמישהו יכול להמציא אותו ולספר אותו מעצמו. איזה סבא תימני שממציא המצאות. לא יכול להיות. לא יכול להיות, כי על מול הסבא התימני יש גם סבא של תמיר שאומר, לא, אצלי הכל מוכח במדעית בגרמניה. פולנים. אז אתה מבין, ככה, היה שם גם התימני וגם הפולני וגם הרוקאי וגם האמריקאי וגם הטוניזאי וגם האיטלקי. אחד אומר, אחד יש לו את ההמצאות האלה, אחד את ההמצאות. וכולם בסוף בסוף אומרים, כלום. מה לדבר? זה עובדו. מה עם האדם הראשון? אדם הראשון? מה איתה? איך אני יכול להוכיח את זה עם הרבה אנשים ברוב? שאלה מצוינת. חברים, אומר החבר, אני כל מה שאני יכול לדבר זה על אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני יכול לדבר עד יציאת מצרים ואילך. שם נוצרה האומה. שם נוצרה ההוכחה. יציאת מצרים זה ההוכחה, זה אתם עדיי. נאום השם, אומר הנביא ישעיהו, ואני אל.
ישעיהו, בסדר? כלומר, מה אומר ישעיהו? פסוק. תדעו לכם, ומה יקרה? אתם העדות, אתם העדות, אתם העדות לזה שהאל נמצא בעולם. אתם, המציאות שלכם כאומה. אם אתם קיימים, אני אל, ואם אינכם קיימים, כביכול, כך אומר המדרש, כביכול איני אל. זה המילה. אתם רואים, אתם עדי נאום השם ואני אל. תפסיקו מזה את המשפט ההפוך. אם אין, אתם עדי, אני איני אל. כלומר, ברגע שיש אומה, זה פה, יש אלוקים בעולם. אין אומה, אין אלוקים בעולם. כלומר, מה קרה לפני יציאת מצרים, לפני שנוצרה אומה? היה אלוקי אברהם, היה אלוקי יצחק, היה כל מיני כאלה מיוחדים שהיה ש... אבל איך תתחיל הפרשה של שבת הבאה? וירא. וירא אל, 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 אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדאי, באל שדאי, ושמי השם, לא נודעתי להם. מה אומר פה משה רבנו? הגילוי שהתגלה אל האבות היה גילוי של אל שדאי, זה לא גילוי של שם השם. הגילוי של שם השם קורה רק, יש אומה, יש גילוי אלוקי. מה זה אל שדאי? אל שדאי זה רש"י אומר, מי שאמר די לו בעולמו, הבטחות, יהיה פעם, אבל בפועל עוד לא רואים כלום. רואים יוסף, רואים בלגן, רואים בעיות, רואים בורות, הכל רואים, רק לא רואים איך הקדוש ברוך הוא פועל בעולם. הכל עוד נסתר, יש אומה? מה, אתה יכול להגיד שמשהו בספר בראשית? ראו בעיניים ואמרו, נס, מה? אז מראים כאילו בריאת העולם שמתקדם. אז רק שנייה. בריאת העולם שייכת למקום הזה. עוד אין עם ישראל. באמת, מפה ואילך, אנחנו יכולים להוכיח. בא משה רבנו ואומר, נכון שאת זה אתם מקבלים? תקבלו גם מה שהיה לפני. אתה מבין? אין לנו בהכרח שקורא ניסים היום נציחה בהכרח שגם היה כאילו יוצאת מצרים? אין משהו שם בעצם? זה לא, כשאתה אומר להאמין, אני רוצה, כשאתה אומר מאמין, מה אתה מתכוון לומר? לא יודע, אבל מאמין. אם אתה אומר את זה, כי יש לי ודאות שיציאת מצרים הייתה, כן. מתוך הניסים, כן. אתה מבין אבל מה אני אומר תמיר? מיציאת מצרים ואילך, ודאי. מיציאת מצרים ואחורה, אני סומך על מה שמשה רבנו אמר לנו, והוא זה שהביא לנו תורה, והוא זה שאני סומך עליו, והוא מלאך אלוקי, והוא עושה את הכל מתוך חיבור אל הקדוש ברוך הוא, ואני סומך עליו באלף אחוז. נביא הכל. כלומר אומר לי על העבר, אני מקבל את זה. ומבחינתי, אין דיון עכשיו. מבחינתי, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. האם זה אומר בהוכחה מתמטית שזה ככה? לא. יש לי ודאות בזה, שהוא זה שברא שמיים וארץ גם הוציא אותי ממצרים. אבל ההוכחה שלי לא מתחילה מיציאת מצרים, היא לא מתחילה מבריאת העולם, אלא היא מתחילה מקריאת ים סוף, מיציאת מצרים. שם מתחילה ההוכחה שלי. כן. לא שונה ממנו מהסוף האסלאם לגבי לפני יציאת מצרים. אם אנחנו סומכים על משה רבנו, נכון, באדם אחד. המצרות והאסלאם סומכים על לא סומכים. לא סומכים, חס ושלום, אל תכניס מילים לפה שלי. אנחנו סומכים משה רבנו כשהוא אומר את זה, אבל משה רבנו גם זה שבא וגם אנחנו, היו ניסים שהוא עשה לנו, היו אותות שהוא עשה לנו, שמענו את הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הכל קרה. הכל קרה, 40 שנה הוא רק מוסר את הנפש לטובת העם הזה, אז אתה סומך עליו. את זה לא שמענו, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, לא שמענו. אבל אחרי שאני סומך על זה שהקדוש ברוך הוא איתי, ואחרי שאני סומך על משה, שהוא השליח הנאמן שלי, אני גם סומך על מה שהוא אומר לי, על מה שקרה לפני כן. אבל תזכור שכשאני אומר אנוכי השם אלוקיך, אני לא אומר מיציאת בורא עולם. אתה יודע למה אנוכי השם אלוקיך? כי יוצאת אותך מארץ מצרים. שם זה מתחיל.
באמת שמה זה מתחיל. כן. בשורה התחתונה, באמת, זה הנמשל של המשל הזה, שבה... אני אעבור תכף על המשל והנמשל מסודר. אז בסוף בסוף, אומר ככה, אומר החבר, תגיד, אם היו אומרים לך מישהו דמיוני, יש עם כזה בעולם, בהודו, העם הזה עושה דברים טובים, ויש מלך שהוא זה שעושה להם את כל הדברים הטובים האלה, היית מאמין שהמלך הזה קיים? היית מאמין שהמלך הזה נוגע אליך? היית מאמין שהמלך הזה, יש לך סיבה לתקשר איתו? היית נוסע להיות חלק מהעם הזה? התשובה של כל אחד כאן, וגם המלך אומר את זה, התשובה היא לא. אבל אם המלך הזה היה זה המשל, אבל אם המלך הזה היה שולח לך שליחים, ובנמשל משה ואהרון, היה שולח לך מכתב מיוחד, שאתה יודע שזה בית המלך, תורה, היה שולח לך סמי מרפא, ובחרת בחיים, מצוות, היה שולח לך איך אתה תלחם באויבים שלך ותנצח אותם, גם זה כתוב בתורה, היה נותן לך את כל הקודים האלה ואומר לך, תשמע, אכפת לי ממך, אני דואג לך, אני רוצה את טובתך, האם זה היה מדבר אליך? אומר המלך, כן, במקרה הזה ודאי שזה היה אכפת לי. אומר החבר, זה אנחנו ואלופי ישראל. שלוחי המלך זה משה ואהרון, באים עם מכתב מהמלך, תורה ומתנות, איך חיים, חיים של טוב. משה במדרגה עליונה של נביא, כל עם ישראל רואים את זה, רואים ויודעים, הם עושים ניסים כל הזמן. הם נפגשים, משה ואהרון נפגשים בקדוש ברוך הוא בפועל, ורואים, בעיניים רואים את זה. המקל, המטות הזה, אנחנו נדבר על זה בעוד בפרשת שבוע. כל הדברים האלה. והם אלו שמפגישים עם שלם, הם מביאים את דבר השם. נסמוך עליהם? אומר מלך כוזר, תסמוך עליהם. כן, הבנתי. אני מבין למה אתה סומך על האנשים האלה. אני מבין מה זה בשבילך, למה אתה, האלוקים שלך, יש לך איתו מפגש כל כך מיוחד. והמתנה, תורת ישראל, לא מדובר פה, חברים, לא מדובר פה בסיפור תיאורטי, אלא עם שנפגש עם אלוקיו. עם שנפגש עם אלוקיו. הנה, כל מה שעשיתי לכם כאן זה להראות לכם אומה שנפגשת עם אלוקיה. זה סיפור אחר, זה לא איזשהו דמיון. נפגשים עם המלך. 600 אלף ומיליוני אנשים מסביב, זקנים ונשים וילדים וטף וזה, כל זה, כל הם נפגשים. בראשו של דבר, יש לי, מה יש לי? מה זה אמונה לאור מה שאמרתי עד עכשיו? אבל נכון, אבל אמונה הזאת היא ודאות של קשר, היא ודאות של שייכות, היא ודאות של דביקות. אמונה זה לא, אותו אירונימוס אומר, אתם יודעים מה זה אמונה? ככל שהדבר יותר לא הגיוני, יותר תאמין בו. לא, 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 אנחנו לא מאמינים במשהו לא הגיוני. אנחנו מאמינים במשהו מאוד מאוד מאוד, מאוד לא מחקר פילוסופי, כמו שאמרתי. קשר, שייכות ודבקות. אני כתבתי לעצמי, נגדתי לעצמי את הרמב״ם באיגרת תימן. הרמב״ם באיגרת תימן, באיגרת א', אומר ככה, הדבר הגדול הזה, אתם שומעים? הדבר הגדול הזה שנראה במציאות, שהעיד עליו מובחר כל העדים, הדבר הגדול הזה שנראה במציאות, שהעיד עליו משה רבנו, הוא שתשמע אומה מעת דיבור מעת השם ותראה כבודו עין בעין. אומר, אנחנו, הדבר הכי גדול שאנחנו יכולים לומר שקרה לנו, זה שאומה שומעת את דבר השם ורואה עין בעין את טוב השם על עמו. מי שרואה את זה, שייך לעם הזה. מי שלא רואה את זה, לאלוקים האלה. מי שלא רואה את זה, לא שייך. כלומר, בסופו של דבר, מה שאומר החבר, תגיד, אם אני אשאל אותך,
החבר שואל את המלך, תגיד, אם אני אשאל אותך, איך מתארים? איך תתאר לי את מלך הודו? לא ראית אותו, איך תתאר אותו? לא ראינו את הקדוש ברוך הוא, איך תתאר אותו? האלוקים הוציא אותנו ממצרים, אלוקי ישראל, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי משה, אלוקי העברים שלך אני אליך. ככה נתאר אותו, בקשר שלו אל האומה הזאת. או במילים של הכוזרי בפסקה כ"ד, אתה יודע איך אני אקרא לו? בתארים אשר התאמצו אצלי במראה עיניים, ואחרי נצרף אותם אליהם, אותם שהיו מפורסמים, התבררו על ידי אלה האחרונים. ככה. כלומר, כלל העניין, אי אפשר להוכיח לוגית שיש אלוקים, נכון? אי אפשר, אבל אפשר להיפגש איתו ולבוא במגע ישיר איתו דרך הנבואה ודרך הניסים ודרך עומר החיים של העם הזה. בסדר? ומתוך זה האומה הזאת היא באה ואומרת, יש לנו אלוקי ישראל. טוב, אז פסקה קפה, אנחנו נראה אותה הפעם הבאה, היא פסקה מסכמת של כל המהלך. פסקה קפה אומרת, בדיוק ככה עשיתי. כן, בתפילה אפשר לראות את ההתגלות? קשה מאוד. כשיש לך ודאות, אז אתה יודע למי לפנות. כשאתה רואה שהקדוש ברוך הוא מתגלה איתך פה, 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 אז פה אתה אומר, אני מתפלל אל זה שכל הזמן דואג לי. אבל אם אין מי שאתה יודע שדואג לך, למי תתפלל? להעביר? זה לא מצווה שאתה מכניס אותה לפיס ואומר יאללה. אתה מבין?